אז ערב טוב לכולם, תודה רבה. אתה לחץ מדם? לא, מאמי, אני מדברת עכשיו, אז אני לא יכולה לאכול. אנחנו בשיעור יהדות והורות לראש חודש אדר ולפרשת תרומה אצל מאיה סינבני בבית. תודה רבה למאיה שפתחה לנו את הבית ואת הלב, ופתחה לנו כזה שולחן ברוחב לב. וכמו שאת משפיעה ונותנת עלינו, ככה הקדוש ברוך הוא ישפיע עלייך וייתן לך את כל משאלות ליבך לטובה. לשיעור אני קראתי משכן, כאילו על משקל מי שנכנס אדר, אבל משכן. אז היום אנחנו בונות בית, היום אנחנו נדבר על בניית בית, היום בונים בית. אנחנו נראה מה מלמד אותנו הפרשה על בניית בית לקדוש ברוך הוא, ואיך זה מתקשר אלינו לבניית הבית הפרטי שלנו. ובאמת אנחנו עוד הפעם מי שנכנס אדר, אז גם נתייחס כמובן לאדר, נתייחס לעניין השמחה, ואנחנו צריכות להסתכל על הפרשה הזאת ולהגיד, אנחנו בונות בית, והנה הקדוש ברוך הוא בא ממש לגור איתנו. אדר זה א' וד' וריש. א' זה הקדוש ברוך הוא, ד' ריש זה המילה דר, דר בעברית זה לגור. אז המילה אדר, הקדוש ברוך הוא בא לגור איתנו, נכנס אלינו לגור איתנו הביתה. ואם הקדוש ברוך הוא מגיע, אז בטח ובטח צריך להיות בשמחה מאוד מאוד גדולה. אז אנחנו בפרשת תרומה, שהפרשה הזאת לפי הסדר הכרונולוגי של האירועים לא הייתה אמורה להיות עכשיו. אנחנו נפרדנו בשבוע שעבר בסוף פרשת משפטים ממשה רבנו, ש... הסתיים טקס מתן תורה, ומשה רבנו עולה אל הקדוש ברוך הוא אל ההר, בעצם עכשיו ל-40 יום ו-40 לילה, והיינו אמורים עכשיו לדעת, כאילו לשמוע שהוא חוזר בחזרה, יורד מההר. כתוב בסוף... עוד לא עבור 40 יום, זה שבועות. אנחנו מדברים על הסדר הכרונולוגי של התורה. זה אמור היה עכשיו הפרשה הבאה הייתה להיות שהוא יורד מההר. כתוב בסוף פרשת משפטים, ויבוא משה בתוך הענן ויעל אל ההר, ויהי משה בהר 40 יום ו-40 לילה. ואנחנו יודעים שאחרי 40 יום ו-40 לילה הוא ירד, ואנחנו יודעים שהבני ישראל חיכו לו, חשבו שהוא לא מגיע, הכינו לו את עגל הזהב, אפילו לא יום, זה היה כמה שעות, זה היה 6 שעות שהוא איחר. הוא לא איחר, החשבון שלהם פשוט לא היה נכון. בכל מקרה, היינו חושבים שעכשיו, כאילו מפרשת משפטים, נעבור לפרשת העגל, אבל לא, אנחנו מגיעים לפרשת העגל רק עוד 2 פרשות, יש לנו אחרי פרשת תרומה, פרשת תצווה, ואחר כך פרשת כתיסה, ופרשת העגל נמצאת בתוך פרשת כתיסה. אז אנחנו שואלים את עצמנו, למה דווקא עכשיו בחרה התורה לעשות לנו בלגן, ולהכניס לנו כאן איזושהי פרשה שלכאורה לא אמורה להיות כאן, למה עכשיו? ספרו לנו את הדברים לפי הסדר, נכון? כמו שסיפרתם, התורה מספרת לנו על הבריאה של היום הראשון, ואחר כך היום השני. לפי הסדר מגיעים לשבת. לא מספרת על היום הראשון, ואז על היום השביעי, ואז חוזרת ליום החמישי. יש איזה סדר. אז אם יש כאן איזושהי סטייה מהסדר, סימן שיש כאן משהו שבא ללמד אותנו משהו, ואנחנו רוצים ללמוד מה יש לזה ללמד אותנו. אנחנו יודעים שעל המצב ששרר בעולם לפני מתן תורה, כתוב... השמיים שמיים לאדוני, והארץ נתן לבני אדם. הייתה לנו הפרדה מוחלטת בין השמיים, הרגע דיברנו על זה, על 4 העולמות, אז היה את העולמות של השמיים, והיה לנו את העולם שלנו, והייתה הפרדה מוחלטת. כל מה שקורה בעולמות העליונים, קורה בעולמות העליונים, ומה שקורה בעולם שלנו, קורה בעולם שלנו. מה שקרה במתן תורה, כשעכשיו נפרדנו בפרשת יתרו במשפטים, הגדולה או הדבר הכי גדול של, של, של מתן תורה מעבר לעניין של מתן התורה, זה זה שהמחיצה שהייתה בין השמיים לארץ הוסרה, אין יותר מחיצה. זה אחד הדברים הגדולים שנעשו במתן תורה. וכתוב לנו במתן תורה, וירד השם על הר סיני.
זאת אומרת, המחיצה הזאת הוסרה על ידי מה? על ידי זה שהשם בכבודו ועצמו ירד, ירד מהשמיים אל ההר. הוא ירד מהעולמות העליונים אל העולם שלנו. ועכשיו יש לנו חיבור. שמיים מסמלים רוחניות, שמיים מסמלים את הקדוש ברוך הוא, הארץ מסמלת גשמיות וחומריות. וכשהמדרש אומר לנו שלפני מתן תורה הייתה הפרדה בין שמיים וארץ, הוא מתכוון להגיד המדרש שלא הייתה לנו שום אפשרות לחבר את הגשמיות עם הרוחניות. הייתה הפרדה, יש את החומר, את הגשמי, ויש את הרוחניות, ולא הייתה שום אפשרות לחבר מכיוון שהיה ניתוק ביניהם. עכשיו כשהמחיצה הוסרה ואין יותר הפרדה, עכשיו יש לנו אפשרות לחבר בין העליונים לתחתונים. ואת זה אומר משה רבנו, חוזר על הדבר הזה כשהוא נותן לנו במשנה תורה בספר דברים. הוא אומר לנו, תזכרו שהתורה לא בשמיים, היא כאן, היא ניתנה לכם פה על האדמה. זאת אומרת שאנחנו צריכים לחבר את התורה עם השמיים עכשיו בכוחות עצמנו, כי החיבור הזה אפשרי. הוא אומר לנו משה רבנו בספר דברים, לא בשמיים היא לאמור מי יעלה לנו השמיים ויקחל לנו וישמיענו אותה ונעשנה. לא צריך שמישהו יעלה לשמיים להביא את התורה. זהו, עכשיו זה כאן. עכשיו אתם יכולים לעשות עם זה מה שאתם רוצים. עכשיו הקדוש ברוך הוא מתחיל ללמד אותנו באמצעות המצוות שהוא נותן לנו, איך אנחנו מחברים את זה. איך אנחנו מתחברים איתו, איך אנחנו יוצרים את הקשר הזה שבין העולם החומרי לעולם הרוחני. איך עושים את זה? איך מחברים את האור, את הרוח, עם מה שיש לנו כאן, בעולם הזה עם הגשמי? אז הקדוש ברוך הוא עכשיו מלמד אותנו איך לעשות את זה נכון. זאת הפרשה הזאת שלנו. איך מתחברים נכון? אז הוא אומר לנו, תראו, יש סדר לדברים. קודם כל צריך מחויבות. קודם כל צריך שתהיה איזושהי התחייבות אחד לשני, ואז צריך לחתום על איזשהו הסכם, כדי שנדע שהמחויבות הזאת היא אמיתית, כן? יש בה הרבה כוונה. בחיי זוגיות קוראים להסכם הזה כתובה, נכון? כתובה, או מי שלא מתחתן נישואים יהודיים, אז יש, גם להם אפילו יש איזשהו הסכם שחותמים עליו, יש משהו בכתב, נכון? אבל צריך שתהיה איזושהי, מה שקוראים באנגלית בשפה המשפטית, meeting of the minds. צריך שיהיה איזשהו חיבור שכלי, תיאורטי, של שנינו מתכווננים לאותו דבר, שנינו רוצים את אותו דבר, ולכן אנחנו מתקשרים בהסכם הזה. או מתקשרים בכתובה הזאת, מתקשרים בניסויים האלה. הקדוש ברוך הוא בא ואומר לנו, גם אני עשיתי איתכם עכשיו, גם אני התחתנתי איתכם עכשיו. הייתה לנו, יש לנו כתובה, זה מה שמשה רבנו הולך להביא, את הכתובה, את לוחות הברית, זאת הכתובה, ואנחנו מתחתנים, הסכמתם לקבל את התורה, זו ההתקשרות שלי ושלכם. יש לנו כאן meeting of the minds, אני רוצה ואתם רוצים, ויש לנו הסכם, ההסכם זה התורה, ההסכם זה לוחות הברית, ההסכם זאת התורה. אז הוא אומר לנו, לפני שיש meeting of the body, לפני שאנחנו מתחברים בגוף, לפני שנוגעים אחד בשני, קודם כל meetings of the mind. קודם כל צריך להסכים שתהיה מחויבות, שתהיה הסכמה להיות ביחד. צריך שהקשר הזה יהיה מקובל על שני הצדדים, ושיש כאן מחויבות לעשות משהו שהוא מעבר לי לבד ולך לבד. יש כאן משהו שהוא שלנו. אז את החלק התיאורטי קיבלנו במתן תורה, ואחר כך בפרשת משפטים, כשהקדוש ברוך הוא נתן לנו את כל ההלכות של בן אדם לחברו. למה? כי דרך ארץ קדמה לתורה. קודם כל אנחנו מקבלים, זה מסתיר לי אתכם, אפילו שאני לא רואה זה מסתיר לי. אולי תורידי את זה קומה? את המגדל? זה יורד, זה יורד. לא, לא, תרימי את זה, זה יוצא. זה יוצא. זה מחובר. זה מחובר? זה שם. בכל מקרה, אז עכשיו אחרי שהחלק התיאורטי גובש, קיבלנו, היה לנו את מתן תורה וקיבלנו, תודה, היה לנו את מתן תורה וקיבלנו את ההלכות של בן אדם לחברו בפרשת משפטים. זאת אומרת, יש לנו, עשינו תיאום ציפיות, אנחנו יודעים מי נגד מי ומה קורה כאן.
עכשיו אפשר לגשת לחלק הפיזי של החיבור. עכשיו אנחנו עוברים לחלק על אמת, איך אנחנו מתחבים עכשיו באמת. אז איך הופכים את התיאורטי לאופרטיבי? בונים בית. מתחילים בזה שבונים בית, ממש מקום. צריך איזשהו מקום שאליו אפשר יהיה להיכנס ולהיות שם. כי אנחנו עשויים מחומר, אנחנו לא רק רוח. אני הגעתי מבית אחד, והוא הגיע מבית אחר, ועכשיו אנחנו צריכים איזושהי נקודת חיבור שתהיה של שנינו. אנחנו לא יכולים שהוא ימשיך לגור שם ואני אמשיך לגור שם, אם אנחנו עכשיו התחתנו ואנחנו צריכים לחיות ביחד. אז אנחנו אמנם מגיעים משני בתים שונים, כל אחד מבית שונה, אבל עכשיו אנחנו צריכים להקים לנו את הבית שלנו. בית שמיועד לזוג החדש. זה בית של ייעוד. כי יש לזוג החדש הזה, יש איזושהי מטרה, יש איזה ייעוד. הם הרי דיברו על זה הזוג החדש, הגיעו למחויבות, הגיעו להסכמה, החליטו שזה מה שהם רוצים לעשות. אז יש לחיבור הזה, יש איזשהו ייעוד. הבית הזה מיועד למשהו, זה לא סתם נבוא ונגור, זה לא מגורים באוניברסיטה, באים גורים, גרים ונעלמים, זה מקום שאנחנו הולכים להתחבר אליו ולעשות בו משהו שהוא משותף. אז כשאנחנו מדברים על בית עם ייעוד ואנחנו מדברים על יעד משותף, אנחנו רואים שגם הקדוש ברוך הוא בעצם אומר לנו את אותו דבר, כי איך הוא קורא למשכן? מישהו יודעת איך הקדוש ברוך הוא מכנה את המשכן? אוהל מועד. אוהל מועד. מה זה מועד? לא. מועד זה להתוועד, מועד זה להיפגש, זה המקום שבו אנחנו נפגשים. כשאני אומרת שהבחור הזה נועד עם הבחור הזה, אני אומרת שהם נפגשו. זה בעברית קצת אחרת. המקום שבו אני נועד איתכם זה אוהל מועד. המקום שבו אני נפגש איתכם, המקום שבו אני מתחבר איתכם, זה המקום שנקרא אוהל מועד. זה המקום עם הייעוד. הייעוד שלו זה כדי שנתחבר. הייעוד שלו זה כדי שאני אבוא לשם ואתם תבואו לשם, ושם אנחנו נוכל להתחבר. הייעוד של, של, של המשכן זה להיפגש עם, להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. הבית, הייעוד של הבית זה שבני הזוג יוכלו להיפגש. וכל אחת מכירה את זה, בסוף יום נפגשים. בסוף כל היום, אחרי שיצאנו וכל אחד היה עסוק עם עסוקה עם הדברים שלה, עם העבודה שלה, עם העיסוקים שלה, עם הלימודים שלה, עם הילדים. בסוף חוזרים הביתה, בסוף נפגשים. אז מה אנחנו עושים בפגישה הזאת? איך אנחנו נפגשים? איך אנחנו, מה אנחנו עושים עם עם הדבר המיוחד הזה שמתרחש בכל ערב? גם בבוקר הוא מתרחש. אבל בזה הסדר, אה? בזה הסדר. קודם כל ידאוג לו לבטן ואחר כך שידאג לך, אוקיי? אז יש לנו חמש פרשות עכשיו, יש לנו עכשיו חמש פרשות עד סוף חומש שמות, עם באמצע הפסקה קטנה בתוך פרשת, בתוך פרשת כי תיסה, יש לנו הפסקה קטנה של פרשת העגל, חטא העגל. אז יש לנו עכשיו חמש פרשות שהולכות להתעסק במשכן, בבניית בית. חמש פרשות. חמש. תחשבו שאת כל בריאת העולם ופלוס פלוס בפרק אחד, בפרשה אחת. ויש לנו פה חמש פרשות שמדברות על איך לבנות בית. בפרטי פרטים, עם מידות מדויקות, עם ירידה לפרטים לא נורמליים. למה? כי כמה זה חשוב הבית, וכמה כוונה צריכה להיות כשבונים בית, וכמה צריך לשים לב לכל הפרטים, וכמה זה לא מובן מאליו, צריך לחשוב על זה, זה לא נוצר לבד. בית צריך לעשות במחשבה תחילה, במחשבה אותיות בשמחה. אלה אותם אותיות בחילוף אותיות. חמש הפרשות זה פרשת תרומה, פרשת תצווה, פרשת כתיסה, פרשת ויקהל ופרשת פיקודי. ראשי תיבות, תתקוף. אבל לא תתקוף מלשון תקיפה, זה לא בקוף, זה תתקוף מלשון, בחף, מלשון להתכופף. לא מלשון לתקוף, אלא מלשון להתכופף. למה? כי צריך להתכופף קצת שבונים בית. ביחד. אי אפשר לבוא כולם זקופים לתוך הבית בגובה לב, אני ואפסי עוד, ועכשיו שכולם יתאימו את עצמם אליי. צריך טיפה להוריד את הראש, טיפה להתכופף,
צריך קצת ענווה, לא אני יודע הכל ולא הכל בשבילי, אלא יש כאן עוד בן אדם בצד השני שגם איתו צריך להסתדר, וגם גם הוא בונה כאן בית, זה גם הבית שלו, זה לא רק שלי. אז זה פרויקט משותף. הבן זוג שלנו לא אמור להצטרף לפנטזיה שלנו, אלא זה אמור להיות כאן בנייה של חלום משותף. פנטזיה שלי והפנטזיה שלו. יש תופעה היום שנקראת, אתם בטח מכירים את זה, ברייטזילה, ברייטזילה. שמעתם על זה? זה שעטנז של שתי מילים, ברייט וגונזילה. כאילו, קלה מפלצת. אז אם גורילה. גונזילה זה מפלצת. אז לא צריך להיות 100% ברייטזילה בשביל למרר לבעל את החיים, אבל צריך להבין מה זה הברייטזילות האלה. הן חושבות שזה הכל about them. כל החתונה, כל הסיפור, זה הכל about them, כן, הן חושבות שכל הסיפור הזה זה נועד רק בשבילם. זה הערב שלי, זה החתונה שלי, זה הזה שלי, אבל לא, נשמה, זה לא. זה לא, זה לא, זה היום שלכם, זה החתונה שלכם, זה לא שלך לבד. כל הגישה היא עקומה לגמרי. עם כזאת גישה עקומה אי אפשר לבנות בית. אי אפשר לבנות בית, כי אם ככה מתחילים, אז לא, אין מקום בתוך הבית הזה. ואם אין לו מקום בתוך הבית הזה, הוא דפנט להיברח. ובלעדיו לא היה חתונה, אז כאילו... לא, הוא יבוא לחתונה, כי מסכן הוא מאוהב עכשיו, אבל עוד כמה זמן, היא תדחוק את רגליו, כי זה all about her, לא יהיה לו שם המקום, הוא ילך. אי אפשר להישאר בתוך כזה בית. זה לא בית. בית צריך שניים יהיה מקום שווה בתוכו. אז אנחנו לא... צריכים ללמוד לוותר, צריך ללמוד... איך בועז שרבי אומר בשביל טנגו צריך שתיים. כן, צריך אבל לדעת שרוקדים פה טנגו קודם כל, שזה טנגו ולא סולו, זה טנגו. בועז שרבי אומר את הטעם לשמר ולתת יותר. צריך כדי קודם כל, כדי שיהיה טעם צריך להבין שזה סיפור של שניים פה. אז הפרשה שלנו פותחת, דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה מעט כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי. ואלה מילים מאוד יפות. הוא אומר הקדוש ברוך הוא, אתם צריכים להביא לי חומרים שמהם אני אבנה את המשכן. ואנחנו שואלים, מה הקדוש ברוך הוא צריך חומרים? חסרים לו חומרים בעולם שהוא צריך שאני אביא לו את הסמרטוטים שלי? מה הוא צריך את הסמרטוטים שלי הקדוש ברוך הוא? הרי הוא יכול להוריד לי מהשמיים בית מקדש כולו זהב ואבנים טובות. מוכן. מה הוא צריך את הדברים שאני אביא לו? תביאו לי תרומה, תנדבנו ליבו, כל אחד יביא לי, בשביל מה הוא צריך הקדוש ברוך הוא? מה חסר לו? מה הוא בעצם אומר לנו? הוא אומר לנו, אני רוצה שתבינו שבית בונים באהבה. ובלי אהבה זה לא בית. ואיך יוצרים אהבה? בזה שנותנים. קודם כל נותנים, ומזה נוצרת אהבה. הוא אומר, תפתחו את הלב ותתנו, וכמה שתיתנו יותר, אתם תאהבו יותר. כי כשבן אדם נותן מעצמו למישהו אחר, אז עכשיו אצל מישהו אחר, יש חלק ממני. אז איך אני לא אוהב את הבן אדם השני אם יש לו חלק ממני? וכמה שאני משקיעה יותר בבן אדם אחר, ככה אני יותר קשורה אליו וככה אני יותר אוהבת אותו. יפה שאמרתי את זה ככה, כי מתארים מזה ככה. תודה, ממי. הרב דסלר, אליהו דסלר, מלמד אותנו שאהבה היא תולדת הנתינה. למרות שאנשים חושבים הפוך, קודם מי שאוהב אותי, מי שנותן לי אני אוהבת אותו. זה לא ככה עובד, זה הפוך. זה מי שאני נותנת לו, אני אוהבת אותו. תסתכלו מה קורה שנולד תינוק, מגיע תינוק. כמה יצור הזה טוב אני, ולמי יש כוח בכלל לקום אליו בלילה, וכל הזמן הוא רק רוצה ורוצה ורוצה. ואנחנו כהורים, מבחינה טבעית, ככה ברא הקדוש ברוך הוא, חייבים לתת לו נון סטופ. למה? כי אחרת אין מצב שנאהבת את זה. אין מצב לאהוב את זה. מאיפה האהבה נבנית? מההשקעה, מהנתינה, מאוד לתת, ולקום, ולתת, ולהוציא גרפס, ולחתל, ולהעניק. מה? הקרבה. זה לא הקרבה, זאת נתינה. את נותנת מעצמך באהבה. נותנת מעצמך, לפעמים בא לך, אבל בדרך כלל זה באהבה. זה כאילו טבעי. הוא גם לא נותן יותר מדי. הוא לא נותן כלום בהתחלה. שום דבר, אפילו לא חיוך אין.
גרפס מדי פעם ו... ומתנות בחיתול, אבל חוץ מזה אין הרבה. אז מעט... שעתי עבד אותו מפנה, קודם כל מהמעמד של הורות, שברגע שאת הולכת להיות הורה, כבר מן הסתם, כבר את מוכנה לזה להקרבה הנפשית הזאת, משום קשר... עד שהוא נולד, ואז כל התכנונים, את מסתכלת על דבר הזה, אומרת, באמת לא תכננתי. לא תכננתי, זה לא מה תכננתי. אדם שרוצה ילד, זה מין אדם. אני חושבת שזה שונה. תינוק הוא חסר אונים. הוא חסר אונים, אין לך ברירה. אוקיי, אני מבינה מה אתה אומר. זה לא משהו מספיק חסר אונים. הסיבה שזה האופן שבו אנחנו פועלות, או כל הורה פועל, זה מכיוון שזה טבוע בנו, ככה נברנו, ההורמונים עובדים בצורה כזו, המוח משתנה, הכל עובד כדי שנהיה מכווני מטרה לטפל בתינוק, אחרת הוא לא ישרוד. כן, אם לא היה לנו אכפת ממנו ולא היינו אוהבים את היצור הזה ולא היינו קשורים אליו באהבה שעוד לא מכירים בכלל מה זה, עוד לא יודעים מה זה, עוד לא יודעים מי הילד הזה, מי הבן אדם הזה, מה ומה יש בו, כבר יש רצון חייתי להגן עליו. זה אבל ללא תנאים. כן, אבל לצערנו, עם הזמן היא הופכת להיות עם הרבה תנאים אצל ההורים, אם תביא לי 100, אם לא תביא לי 100, כן תביא לי 100. לא, האהבה שלנו, אני על זה מדברת, אני גם על הורים מדברת, גם האהבה של הורים לפעמים הופכת להיות מותנית. כן, ילדים צריכים להביא ציונים, ילדים צריכים לסדר את החדר, אם לא, לא ניתן לך, לא נקנה לך, לא נאהב אותך. אבל זה לא קשור לאהבה. זה לא קשור לחינוך אולי, זה קשור לזה. אני לא אומרת שאת, אני אומרת שיש הורים. לא, לא, לא. יש הורים שהאהבה שלהם מותנית. שהאהבה שלהם מותנית. הם אולי אוהבים את ה... בצורה אינסטינקטיבית של חיה, כאילו החלק החייתי שיש בנו, אבל לאהוב את הדבר, את הבן אדם שבו, את מי שהוא, לא כל הורה אוהב את הילד שלו. יש הורים שלא, יודעת מה, לא נגיד אוהב, מחבב. לפעמים ההורים לא מחבבים את הילדים שלהם, הם אוהבים אותם, הם אוהבים אותם עד מוות, לחבב לא דווקא. מה זאת אומרת, אם הילד עושה בעיות אתה מפחיד? לא, מחבב. אז הם מלוקים אותו. אוקיי, נכון, נכון, נכון. מה העולם הבורא עולם בוחר לאהוב ילד כזה וילד כזה? אנחנו לא בורא עולם, אנחנו בורא עולם. הורים יש להם לעבוד על עצמם. אוקיי. אז הורים... אוקיי, אז אנחנו רואים ש... כן. הורים מתעלים על עצמם ומקריבים ונותנים מכל הלב, באמת, נותנים גם את הלב וגם את הנשמה. אבל בזה שההורים מקריבים ונותנים כל כך הרבה את הלב הנשמה, מה בעצם הם מלמדים את הילדים שלהם בזה? האם בזה שאנחנו נותנים כל הזמן לילדים, אנחנו באמת מלמדים אותם לתת? לא. האם הנתינה, היכולת הזאת לתת, נטמעת באוסמוזה אצל, בנפש הילדים שלנו, רק בגלל שאנחנו עושים את זה עבורם? לא. לא, זה לא... האם הם לומדים להיות אנשים טובים יותר מעצם חוויה של... של הקבלה, זה דווקא כן. זה כן. אבל, כן, אבל, ילד במרכז שכל הזמן מקבל וכל הזמן נותנים לו, זה ילד נכה. מה זה? ילד נכה, נכה רגשית. רגשית, ילד נכה רגשית. למה? כי כשילד, כמו שאמרנו, נולד ומגיע לעולם, באמת המצב הטבעי הוא, זה שהתינוק הזה יהיה במרכז, האמא מטפלת בו,
ומסביבה האבא כאילו עוטף, עוטף אותם, והמשפחה יותר מורחבת מסביבם, שומרים עליהם, וזה סדר הדברים הנכון שהילד יהיה במרכז, כי אחרת הוא לא ישרוד, חייבים לטפל בו. אממה, איך שהוא גדל, מתחיל לגדול, צריך להתחיל לעזור לו, לצאת מהמרכז, מהאמצע הזה, לצדדים ולהיות שותף, יחד עם כולם, בעשייה, בנתינה. למה? למה? שרגיש חשוב. צריך למה? כי אם הוא במרכז, הוא גדל מה שאנחנו קוראים עם תנאי. והתנאי הוא רק אם נותנים לי, רק אם שמים לב אליי, רק אם אני במרכז, אני מרגיש שאני קיים. רק אז אני מרגיש טוב עם עצמי. וזה מקום נורא קשה להיות בו, מכיוון שלאנשים יותר מבוגרים, בגילי הגן, גילי בית ספר, אי אפשר שכל הזמן יתייחסו לכולם. כל הזמן יתייחסו לילד הזה, כל הזמן ישימו אותו במרכז, כל הזמן ייתנו תחושת משמעות מזה שנותנים לו ומפנקים אותו, ונותנים לו ומפנקים אותו. תפקיד של ההורה, של הורה טוב, זה דווקא להבין באיזשהו שלב, שזה לא בריא בשביל הילד להישאר במקום המרכזי הזה, למרות שילדים רוצים להישאר שם, זה כיף להם, שהם מתייחסים אליהם כל הזמן. אבל זה שזה כיף להם, זה לא אומר שזה מה שטוב להם. מה שטוב להם זה לתת להם לאט לאט להרגיש בעלי משמעות, לא מזה שמתייחסים אליהם, אלא מזה שהם עושים עבור אחרים. זאת אומרת, במקום להיות במקום שבו רק נותנים לך, להעביר אותו למקום שגם הוא יהפוך להיות נותן. למה? כי ברגע שיש לך מה לתת, סימן שיש בך משהו. אם אין לך מה לתת, אתה לא שווה כלום, אין בך כלום. ערך נוצר מזה שאני נותנת. אם אני נותנת, סימן שיש לי מה להעניק, מה לתת. אישה שנולד לתינוק, מה היא עושה? היא מניקה אותו. מה זה להעניק? תחשבו על המילה. זה להעניק. אישה מניקה, אישה מעניקה. היא נותנת. איך היא תעניק בלי חלב? אי אפשר. צריך שיהיה לה מה להעניק כדי שהיא תוכל להעניק. אותו דבר ילד. ילד צריך ללמוד שהוא שווה, שיש לו ערך, שיש לו מה לתת. אבל הדרך היחידה לאפשר לו את זה, זה לאפשר לו לתת. זה אפשר לו לעשות עבור אחרים, ולאו דווקא להיות במקום המרכזי הזה שבו עושים כל הזמן בשבילו. כי זה גורם לילד להיות, עוד פעם, זה לא מיטיב איתו, זה לא גורם לו להיות, לפרוח ולהיות ילד עם ביטחון עצמי, עם ערך עצמי, כי זה לא. כי אם בן אדם אין לו ערך, אין לו מה לתת, הוא לא שווה, אין לו באמת ביטחון עצמי מבפנים. ביטחון עצמי נבנה מזה שהבן אדם רואה שהוא מסוגל לתרום לעולם, שיש לו מה לתת. אפילו עם ילדים פיצקלים אפשר לעשות את זה, בזה שבאים ושואלים אותם, לא יודעת, יפה החולצה עליי, מה דעתך? ילד קטן, מה דעתך? אם דעתו חשובה לי, אז הוא חשוב. אפשר בדברים פשוטים מאוד לבריאות, על האמת, אתה רואה? אפשר בדברים מאוד פשוטים לעזור לילד להגיע למצב שהוא מרגיש משמעותי, שהוא מרגיש בעל ערך, שהוא מרגיש שווה. ולזכור תמיד שהמרכז זה לא המקום הטוב להיות בו. אז הקדוש ברוך הוא, תרשמי לך לאחר כך. אז הקדוש ברוך הוא מלמד אותנו איך אנחנו הופכים להיות אנשים נותנים. דבר על בני ישראל ויקחו לי תרומה מעת כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי. המשפט הזה נשמע הזוי. מה זאת אומרת ויקחו לי תרומה? מה, יתנו לי, מה ייקחו לי? מי לוקח לי? אם אני רוצה לתת למישהו, אני צריכה, תתני לי תרומה. מה זה תקחי לי תרומה? אני אגיד לך, עשי לי טובה, תקחי לי תרומה. כי זה הכל שלו. יפה. זה דבר אחד. זה דבר אחד, אבל תכף אנחנו נהיה. בוא נתחיל קודם כל מכל איש. הוא אומר הקדוש ברוך הוא, ויקחו לי תרומה מעט כל איש. אז אם אנחנו לוקחים ומשליחים את זה על המשפחה שלנו, אז אנחנו באים ואומרים, כל איש זה אומר כל אחד. כל אחד במשפחה צריך לתרום את חלקו. כל אחד צריך להרים תרומה. אין פה אוכלי חינם, אין פה נושאים טרמפ, אין. כל אחד צריך לשאת בנטל. ככה זה כל איש. אם אתם רוצים לבנות בית, אם אתם רוצים בית טוב, כן, אז הוא אומר לנו בדיוק איך לעשות את זה. כל איש צריך לעשות. כל אחד בבית, בהתאם לגילו, צריך לתרום. אשר ידבנו ליבו, לכל אחד יש מה לתת. כל אחד יש לו מה לתת בהתאם ליכולות שלו, בהתאם לכישרונות שלו, בהתאם לגיל שלו, בהתאם למה שהוא יכול. מה?
לא רק מה שהלב שלו, גם אני מדברת על הכישורים שלו. דה את כל הבקשה. הקדוש ברוך הוא מונה 15 חומרים שונים לבניית המשכן. חומרים מאוד פשוטים, אבל הם באים מכל הסוגים ומכל המינים שיש לנו. מתכות, אורות, בדים, אבנים, אדמה, הכל מהכל. זה כמו שהכל נהיה בדברו. המשכן עשוי מהכל, מכל החומרים שיש בעולם. מחומרים פשוטים. מה הוא בא ואומר לנו בעצם? הוא אומר לנו, השוני שבינינו בעצם מעשיר את חיינו. אני לא רוצה הכל אותו דבר. אני לא רוצה שהמשכן יהיה כולו עשוי מזהב, או כולו עשוי משייש, או כולו עשוי מפלטינה. אני רוצה שהמשכן יהיה עשוי מדברים פשוטים, שיש בכל מקום, כדי שאתם תבינו שכל מה שיש לכל אחד, יש לו ערך עצום עבורי, מה שיש לכל אחד יש לו בבית, יש לו ערך עצום עבור הבית. זה לא חייב להיראות, זה לא חייב להיות זהב, זה יכול להיות סתם אור של איזה, זה יכול להיות סתם בד, זה יכול להיות סתם חוט. זה לא משנה מה אתה מביא, אבל אם אתה מביא את זה עם כל הלב, ואתה עושה את זה מכל הלב, אז זה אחלה. למשל, אני יכולה לבוא לבן שלי, ואני אומרת לו, אתה מוכן בבקשה לפנות את המדיח? אז הוא אומר לי, אני יכול להגיד לך לא? אני לא יכול להגיד לך לא. אז זה מין בקשה הזאת. מה את אומרת לי בבקשה? אל תגידי לי בבקשה. תגידי לי, לך תפנה את המדיח. אמרת לו, תשמע, את הצבא גמרתי. אני כבר לא נותן פקודות יותר. אני מבקשת. אז אני אומרת לך, אני מבקשת שתפנה את המדיח. אז הוא אומר לי, אבל אין לי ברירה, אני חייב לעשות. אמרתי לו, כן, אבל אתה יכול לבחור איך. אתה יכול לבחור שזה זה בפנים חמוצות. כן, לעשות חמוצים, ואתה יכול לבחור לעשות את זה בטוב לבב, בחירה שלך. זה נדבנו לי בו. תיתן מה שאתה יכול לתת, תיתן מה שצריך לתת, אבל תיתן את זה עם כל הלב. אם אתה כבר עושה, תעשה עם כל הלב. זה גם יותר נעים לסובבים אותך, וזה בטח ובטח יותר נעים בשבילך. הרבה יותר כיף לעשות את הדברים כשעושים לשמוח איתם, אפילו לקפל כביסה. זה יכול להיות דבר מתיש ומעצבן. אבל אם לוקחים את הבגד ואני אומרת, יו, את זה הוא ילבש לשחק כדורגל, ועם זה הוא ילך לעוני. אז אני, אכפת לי מהדבר. אכפת לי מהדבר. אז המטלה הזאת של קיפול כביסה יכולה להעשות משהו אחר שעובר בכיף. ולא מין, לא נעים, לא... גם מענות אם זה קורה לכם, אפילו להכין אוכל לשבת, הרבה פעמים אין לי חשק, ממש לא בא לי, לא בא לי, לא בא לי, לא בא לי להיכנס למדבר, לא בא לי את הבלגן הזה, לא, לא. היא אומרת, כי אנחנו נזמין אוכל לשבת. לא בא לי, אבל אז... אבל אז שמים מוזיקה טובה, אנחנו שמים מוזיקה טובה שמיד משנה את המצב רוח, ואני בוחרת לעשות את זה בכיף, ועוד עברו 4 שעות, גמרתי, הכל מצוחצח, הכל נקי, הכל מוכן לשבת, איזה כיף, איזה כיף. אז אני יכולה לעשות את זה בכיף, אני יכולה לעשות את זה בכיף, זה נדבנו לי בו. יש לך מה לתת, את צריכה לתת, כל ילד צריך לתת, כל ילד צריך להיות שותף בבית הזה. תחשבו על הבית הזה, המשפחה הזאת, זה כמו עגלה, עגלה עם סוסים. הסוסים זה ההורים, מה לעשות, הם אלה שמושכים את העגלה, אבל הילדים זה הגלגלים. אם הילדים לא יתפקדו כגלגלים, העגלה לא תתגלגל, אי אפשר. ואז לסוסים קשה נורא למשוך. אם כל הגלגלים ישבו בתוך העגלה, במקום להיות מחוברים ליצולים שלהם ולאפשר לגלגלה הזאת להתגלגל. אז זה חשוב, הגלגלים האלה חשובים. זה מאוד חשוב. עכשיו בואו נסתכל על הדבר השלישי. ויקחו לי תרומה, תיקחו את תרומתי. זה נשמע הזוי. אז כמו שאמרה לנו החכמה שלנו, פעם, זה לא שלנו. כלום לא שלנו פה, שום דבר לא שלנו בעולם הזה. כל מה שקיבלנו, קיבלנו במתנה. הכל בחסד, הכל בחסד של הקדוש ברוך הוא. נדמה לך, הכל מובן מאליו. מתי זה מפסיק להיות מובן מאליו? כשפתאום יש קוץ באצבע. אז פתאום הולכים להאריך את האצבע כשאין בקוץ. אז פתאום אומרים, וואי, איך מפריע לי הקוץ הזה. קוץ אחד יכול לשבש את כל היום.
כולה קוץ באצבע. לא נדבר על דברים יותר גדולים. כלום לא שלנו, שום דבר לא שלנו. כל מה שאנחנו מקבלים מינים, קודם התפללנו על מזונות, התפללנו על פרנסה, התפללנו על בריאות, התפללנו על ילדים, התפללנו על, על, על פרי, התפללנו על הכל, על שהכל התפללנו. למה? כי הכל ממנו, הכל מגיע ממנו. אז שאנחנו, שהוא אומר לנו, יקחו לי תרומה, זה שלי, נשמות. אתם נותנים לי בחזרה את מה שנתתי לכם. אבל, אנחנו נותנים באהבה מכל הלב. כי הוא נתן לנו, ברגע שזה כבר אצלנו, יש לנו כבר בעלות. נתת אז זה שלי. עכשיו אני צריכה לתת את זה בחזרה. זה לא פשוט. אז הוא אומר, תיקחו לי תרומה, תזכרו שזה שלי מראש, ותיקחו את תרומתי, תזכרו שזה שלי. אבל אני כל כך מעריך את זה שאתם נותנים עם כל הלב. גם אותו דבר אנחנו צריכים ליישם במשפחה שלנו עם הילדים שלנו, להבין שנכון, הבית שלנו לא שלהם, למרות שהם חושבים שזה שלהם. המיטות שלנו, הריהוט שלנו, הכל שלנו בבית, אבל זה גם שלהם, נתנו להם את זה, עכשיו זה שלהם. אי אפשר לקחת להם את זה בחזרה. אם אנחנו רוצים לקחת בחזרה, זה צריך לבוא מהם. צריך לא לקחת מהם דברים בחזרה מכוח. אפילו שאנחנו נתנו להם אותם. ברגע שנתנו, זה של מישהו אחר. עכשיו בזהירות. לא להעניש ילדים בזה שלוקחים להם דברים סתם. נתתי אז אני אקח. אפילו הקדוש ברוך הוא לא לוקח מאיתנו סתם ככה דברים. אנחנו לא ניכנס לעניינים פרטיים של כל משפחה. אני מדברת באופן כללי, להסתכל על זה באופן כללי. אם דברים בחוזה מוגדרים מראש שאני נותנת את זה על תנאי, אז זה בתנאי. אם זה פריבילגיה, אז זה בתנאי. אז אם זה לא בתנאי, זה של הבן אדם. אז אנחנו צריכים, גם אם לוקחים את זה, לקחת את זה בצורה שתכבד את הבן אדם השני, אפילו שהוא ילד. הקדוש ברוך הוא לוקח ממני דברים. מה הוא לוקח מאיתנו? זה המבט שלך על הדברים. אנחנו דיברנו כבר בשיעורים קודמים, שאין רע יורד משמיים כלל. אין דבר כזה. כן, אין דבר כזה. אין רע שיורד משמיים. אני יכולה להגיד, בוא נדבר על זה בסוף, את הוויכוחים הפילוסופיים. תשמרו את זה ובכיף נדבר, אבל בסוף. בוא נגמור קודם את הזה. בוא נגמור את זה. עכשיו בוא נראה, הרב דוקטור יונתן זקס, שהיה הרב הראשי לאנגליה הרבה מאוד זמן, הוא פילוסוף גדול, הנה פילוסופיה אפרופו, הוא אומר, תסתכלו על המילה תרומה, זה המילה תרום, כאילו מהמילה לרומם, והאות ה', שבעצם אנחנו אומרים שאנחנו מרימים תרומה, אנחנו בעצם מרימים משהו ממקום נמוך למקום גבוה. בעצם אנחנו כאילו אומרים, יש תמורה בעד התרומה. למה? כי ברגע שאנחנו מרימים לקדוש ברוך הוא תרומה, נתן לנו, אנחנו מרימים לו את זה בחזרה, בעצם הפעולה הזאת גם הבן אדם עצמו מתרומם. בעצם ההרמה הזאת, הבן אדם עצמו מתרומם, כי אתה הולך נגד הטבע שלך. לתת משלך זה נגד הטבע שלך. נכון שזה לא שלי, אבל אני כבר יש לי בעלות על זה כי קיבלתי. אז לתת משלי, אני נותנת כבר משהו, אז ברגע שאני עושה את זה, אני מרימה את עצמי למקום חדש, למדרגה שעוד לא הייתי בה. הוא אומר, דוקטור זקס, שהתרומה זה לא רק מינוח של מתנה, של לתת משהו. הוא אומר שברגע שאני מרים משהו, נותנת תרומה ואני מרימה משהו לקדוש ברוך הוא, אני מתרוממת בעצמי. זה עושה מרים אותי למדרגה חדשה. אני בעצם נהיית בן אדם קצת אחר מעצם הנתינה הזאת, שאני מוכנה לוותר עבור משהו, עבור מישהו, עבור משהו אחר. בכל פעם שאנחנו מרימים פה תרומה לקדוש ברוך הוא, בכל פעם שאנחנו עושים מצווה עם איזה חפץ גשמי, אנחנו בעצם מרימים את הכוח הרוחני שבתוך החפץ הגשמי הזה, חזרה לקדוש ברוך הוא, ובעצם בזה מקיימים את החוזה שנחתם בינינו במעמד הר סיני, של החיבור הזה בין העליונים לתחתונים. עכשיו כשזה פתוח, כן, אז כל האורות של הקדוש ברוך הוא, דיברנו על זה בשיעורים אחרים, זה סיפור ארוך,
אבל כל האורות שהתפזרו בעולם בחטא אדם וחווה, בחטא הראשון של אדם וחווה, שנמצאים בדברים גשמיים פה, כל האורות האלה שנמצאים עכשיו בתוך האננס, כשאני מברכת על האננס, אני משחררת את הניצוצות האלה ומעלה אותם בחזרה לעולמות העליונים. ובזה בעצם אני מקיימת את החוזה, את החוזה של מתן תורה, שבו המחיצה התבטלה, ועכשיו אנחנו שותפים לקדוש ברוך הוא שרצה, מה הוא רצה? רצה לעשות לו דירה בתחתונים, זה מה שהוא רצה, דירה בעולמות התחתונים. מי עובד כאן בעולמות התחתונים בשבילו? מי עושה את העבודה הזאת בשבילו? פה בעולמות האלה, אנחנו, עם היהודי, בעולמות העליונים, המלאכים עובדים. המלאכים לא יכולים לעשות בעולם הזה את מה שאנחנו עושים, כי אין להם צרכים ותאוות גשמיים, זה רק לנו יש. אז אנחנו מסוגלים לבוא ולעזור לקדוש ברוך הוא בעצם להשלים את המטרה של הבריאה, שלשמה נברא העולם. כי זה מה שהוא רצה מלכתחילה, את זה הוא רצה. ינדבנו ליבו, רשי אומר לנו, מתוך רצון טוב, דיברנו על זה מקודם, צריך להיות ברצון טוב, נתינה צריכה להיות בשמחה. ובטח ובטח נתינה שקשורה לבית, כי בית בלי שמחה זה בית עצוב. אומרים, בן כסיל, תוגת אימו. מה זה תוגה? תוגה זה עצב. תוגה זה עצב. בן כסיל, תוגת אימו. ילדים לא מוצלחים, זה בגלל שיש להם אמהות עצובות. תחייכו, נשמה, תחייכו. אישה צריכה לעבוד על השמחה שלה. כן. אישה צריכה לעבוד על השמחה שלנו. את זה מלמדת אותנו הרבנית ימים המזרחי. היא אומרת לנו שאם האישה שמחה, כל הבית שמח. ואנחנו כנשים, לצערנו, כולנו בגן עדן בכללה של עצב. כשחווה סתלקה מגן עדן, הקדוש ברוך הוא קילל אותה בהקשר לשני דברים. קילל אותה בקשר להיותה אמא, והוא קילל אותה בקשר להיותה אישה. כתוב, הרבה הרבה עצבונך והרונך, בעצב תלדי בנים, ואל אישך תשוקתך. שני דברים, כן, שני דברים. שני הדברים האלה יגרמו לך להיות עצובה. בנים ואישך. אין אף אישה שקמה בבוקר אומרת, יהו, איך אני שמחה. אין חיה כזאת. יש שני סוגים של נשים. אחת קמה בבוקר ואומרת, מתי אני אפגוש אותו, מתי אני אפגוש אותו, מתי אני אפגוש אותו, מתי אני אפגוש אותו. והחצי השני אומרת, למה פגשתי אותו, למה פגשתי אותו, למה פגשתי אותו. הדבר השני שגורם עצב לנשים זה ילדים. יש אחת כשקמה בבוקר ואומרת, אני רוצה ילדים, אני רוצה ילדים, אני רוצה ילדים, אני רוצה ילדים, והחצי השני קמות ואומרות, יאללה, שיגדלו כבר, שילכו כבר, כמה שיגדלו. די כבר, מספיק, נו כבר, שיגדלו. אנחנו יצורים עצובים, למה? בגלל הכללה. הקדוש ברוך הוא מראש שם אותנו בעולם הזה עם צורך להיות במאמץ גדול כדי להיות שמחה. אנחנו צריכות לשמוח. והרבנית ימימה מסבירה לנו למה חווה גורשה מגן עדן ולמה היא כוללה בעצב, בגלל שלושה דברים. דבר ראשון, כי היא אכלה את הפרי האסור. אז המהר"ל אומר שמה שיגרום לאישה להיות שמחה זה אם החטא היה קשור באכילה, תאכלי, זה יגרום לך להיות שמחה. די עם הדיאטות, עדיף שתהיה שמנה ושמחה, מאשר רזה ומלאונה, די חלס, מספיק, תאכלי, תהני מהחיים, תאכלי. זה דבר ראשון. דבר שני, לפני שהקדוש ברוך הוא מגרש את חווה מגן עדן, הוא, מה הוא עושה לה? הוא תופר לה בגד. הוא מכין לה בגדים, שלא תהיה עצובה, נותן לה מה ללבוש. הוד והדר לבושה. אומרים חז"ל בגמרא, לבושה לא בושה. אל תתביישי, תקני לעצמך משהו חדש. חולצה, נעליים, אוטו, משהו קטן, לא צריך לבש. עלה תהנה. בעלך יגיד לך מה צריכה. יש לך מלא. הם לא מבינים, אנחנו לא קונים כי אין לנו. אנחנו קונים כי אנחנו צריכות להסתמך איכשהו, לשמח את עצמנו. במשהו קטן, משהו קטן. הדבר השלישי, חווה גורשה מגן עדן כי היא דיברה עם הדבר הלא נכון. עם מי היא דיברה? עם הנחש.
נשים צריכות לדבר עם מישהו שיקשיב להם, לא הבעל שלהם. מישהו שיקשיב להם, מישהו שבאמת, בדרך כלל זה חברה, אחות, חברה, שכנה, מישהו, מישהו שיקשיב לך באמת. פעמים אני אומרת לבעלי, תעשה אהה, אני צריכה לדעת שאתה שם. אני מדברת, אני מרגישה כאילו אני מדברת לקיר, איפה אתה? בסדר, הבנתי, יאללה, נקסט, לא. אנחנו צריכות את האיזון החוזר הזה, הנשי. מי שכך, נו כן ואר, אנחנו צריכים את זה, אחרת זה לא שווה. אחרת אני יכולה להראות, אחרת אני מפיר אותו דבר. עד כאן הרבנית ימינה. בית, בית עושה אישה שמחה. אישה אוהבת שיש לה בית. אישה אוהבת לעשות בשביל הבית, אישה נהנית לטפח את הבית, לסדר את הבית, לעשות כן של אהבה. אז תעשי, תעשי מה שמשמח אותך ותזכרי, כולנו צריכות לזכור, אנחנו צריכות לעבוד על השמחה, זה לא בא לנו בילט אין, זה מה שאנחנו צריכות לעבוד עליו ולעבוד עליו קשה, באמת קשה, כי הרבה הרבה עצבונך, הרבה. כתוב בפרשה שלנו, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. תבנו לי בית כדי שאני אוכל לגור איתכם. אברבנאל שואל, סליחה, בשביל מה הקדוש ברוך הוא צריך משכן? מה הסיפור? כתוב, הרי מלוא כל הארץ כבודו. הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום. מה עכשיו הסיפור לבנות לו משכן? בשביל מה הוא צריך בית? למה הוא מבקש מאיתנו שנבנה לו בית? אז אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא ביקש לעשות לו דירה בתחתונים. הוא צריך את הדירה. הוא צריך מקום לדור בו, הדר. הוא צריך מקום לשכון בו. הוא צריך משכן, הוא צריך בית. הוא צריך להיות בו, לא בגלל שהוא לא נמצא בכל מקום. הוא נמצא בכל מקום, אבל כדי שאנחנו נרגיש, הנה הוא פה. כי הכל, בלי גבול הזה, זה נורא קשה לתפוס. זה נורא קשה להבין. אז הוא אומר, אני אשים את השכינה שלי כאן במקום הזה. במקום הזה תדעו שאני נמצא מרוכז. אני בכל מקום, הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, אבל פה אני במרוכז. כתוב בפרשה שלנו, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. למה הוא אומר בתוכם? אם אתה רוצה מקדש, אתה אמור לשכון בתוכו. למה בתוכם? למה? רבי יששכר בר אלנבורג, רב מהמאה ה-16, מסביר את הפסוק הזה והוא אומר, לגור בלב שלהם. להורות שאין השכינה שורה במקדש מחמת המקדש אלא מחמת ישראל שנאמר היכל השם אמה. מה הוא אומר? מה הוא מסביר לנו? המקדש, החומר, הלבנים, האדמה, הדברים האלה כשלעצמם אין בהם שום קדושה. הקדושה והשכינה נמשכת למקום הזה בזכות עם ישראל, לא בזכות המקום עצמו, אלא בזכות עם ישראל. היכולת של עם ישראל לקדש את החומר, להפוך דבר גשמי לדבר קדוש, מקודש, שיתברך, היכולת הזאת נמצאת רק אצל עם ישראל. ולכן הוא אומר, אני מבקש ממכם, בתוככם אני הולך לשכון, כדי שאתם תוכלו לברך ולקדש לי את הבית הזה, כדי שהשכינה תוכל להיכנס. אין בעצם משמעות למקדש בלי הקדושה האישית של כל אחד ואחד מעם ישראל. אם לא תהיה קדושה בעם ישראל, לא יהיה מקדש, ואנחנו יודעים את זה, כי אין לנו. היה בית אחד, נחרב, היה בית שני, נחרב. למה? כי הקדושה לא הייתה בעם ישראל. צריך שתהיה קדושה בכל אחד. בעצם הוא אומר, לא תהיה משמעות למשכן, לבית, בלי הקדשה של כל אחד ואחד מכם. כל אחד צריך להקדיש משהו, לתת משהו מעצמו. ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי. מהלב תתנו, תקדישו משהו. תקדישו כדי שזה יהיה מקודש. הוא אומר, כשעצם הנתינה תחבר אתכם אליי. עצם הנתינה תביא אותי לשם, עצם הנתינה שלכם תגרום לכם להרגיש שאני נמצא שם. אנחנו נגיע לזה בחומש הבא בויקרא שנדבר על הקורבנות. קורבנות זה להקריב, להקריב זה לקרב. אנחנו מתקרבים באמצעות נתינה, נתינה מסוג אחר אבל נתינה גם כן. אז כל אחד נותן משלו, כן, תרומה, ובתמורה
בחלל הזה שנוצר מהנתינה, הקדוש ברוך הוא יכול להיכנס. שם יש מקום להיכנס. אתם מכירים את את המושג הזה בביולוגיה על הומואיסטזיס בתאים, שכשמשהו, צריך איזשהו שיווי משקל, אם משהו נכנס, משהו יוצא, משהו צריך להיכנס, צריך לשמור על האיזון הזה. אותו דבר גם מבחינה רוחנית זה קורה. כשמישהו נותן משהו, נוצר איזשהו חלל, ובחלל הזה יש לקדוש ברוך הוא מקום להיכנס. כל מצווה זה נתינה. כל דבר זה, כל עשייה כזאת זה נתינה של תרומה כזאת. ולשם הקדוש ברוך הוא יכול להיכנס, ולכן זה שכנתי בתוכם. הנתינה הזאת מאפשרת את לקדוש ברוך הוא להיות בתוכנו. אז אנחנו בונים את המשכן כדי שלשכינה יהיה בית, השכינה ממובן הקדוש ברוך הוא, אבל גם בבית שלנו, הפרטי שלנו, יש לשכינה מקום להיכנס. והחכמים שלנו סיפרו לנו איך כתוב בתלמוד במסכת סוטה, איש ואישה זכו שכינה ביניהם, לא זכו אש אוכלתם. מה זה אומר? איש ואישה, כל אחת מהמילים זה שלוש אותיות. איש א' י' ש', אישה א' ש' ה'. א' וש' מופיעות בשתי המילים. י' נוספת יש באיש, ה' נוספת יש באישה. י' וה' ביחד, שם של השם. מוציאים את היוד מהאיש, מה נשאר? אש. מוציאים את ההי מהאישה, מה נשאר? אש. אז זה מה שזה אומר. אם זכו בני הזוג, מתווספות האותיות האלה, יוד לאש של האיש, והי לאש של האישה, ויש שכינה ביניהם. אבל אם הם לא זכו, האותיות האלה לא מצטרפות, אין שכינה, וכל מה שנשאר, אש אוכלתם. גם לנו יש אפשרות להכניס את הקדוש ברוך הוא לתוך הבתים שלנו כדי שתיכנס השכינה. איך מכניסים? זוכרים? בנתינה. בעלי הכניס את השכינה. אש זה דבר, אש זה דבר ששורף, אש זה דבר שמעכל. אש זה דבר שמעכל ושורף ללא גבול. אין שום דבר שממתן אותו. זאת אומרת שכשהקדוש ברוך הוא לא נמצא בתוך הבית, כשהקדוש ברוך הוא לא נמצא בתוך הזוגיות, אז יש לנו זוגיות שהכל פרוץ בה, הכל מותר, אין שום דבר שאסור, ולכן היא לא יכולה להחזיק מעמד. הנתינה גורמת לזה שהשכינה תוכל להגיע. ייקחו לי תרומה. הוא אומר, אתם רוצים בית? אתם רוצים שהשכינה תבוא לגור בבית? תתנו לי. תיקחו לי תרומה. זאת אומרת, בעצם הנתינה אחד לשני, בין בני הזוג. שאני נותנת לו והוא נותן לי. אז זה כאילו לא נקושר את הזוגות. לא בהכרח. עדיף שזה יהיה עם מצוות, כי אם את רוצה שזה יהיה בית יהודי, על אחת כמה וכמה הקדוש ברוך הוא יגיע. אז אנחנו מבינים שככה אנחנו מחברים בין הקדוש ברוך הוא לבני הדין, ככה אנחנו מחברים בין שמיים לארץ, זה בסדר, לילה טוב, וככה אנחנו מחברים בין איש לאישה. אנחנו נראה בפרשה הבאה, בפרשה תצווה, פרשה שעושה, ממשיכה לעסוק בבניית המשכן, ממלא הקדוש ברוך הוא את בצלאל בן אורי בן חור בתבונה ובדעת ובכל מלאכה. ומה הוא אומר לו? על מנת שתוכל לעסוק בכל עבודות המשכן ולחשוב מחשבת לעשות בזהב ובכסף ובנחושת. מה זה מלאכת מחשבת שבצלאל אמור לעשות ממנה? זה מלאכה שנעשית מתוך מחשבה, מלאכה שמשקיעים במחשבה, היא לא נעשית כי לאחר יד. ולמה זה קשור אלינו? כי אמרנו, במחשבה זה בשמחה. זאת אומרת, כשאנחנו משקיעים מחשבה בתוך בניית הבית שלנו, כשאנחנו משקיעים מחשבה, עושים במחשבה את הזוגיות שלנו, אנחנו בעצם זה כבר מכניסים שמחה בפנים. כי בזה שאנחנו חושבים אחד על השני, אנחנו כבר מסמכים אחד את השני, וכבר נהיית לנו שמחה בבית. הרב יעקב פילברג אומר, הוא כותב נורא יפה, הוא אומר, חלקו האמיתי של האדם הוא הצורה שבה הוא נותן את תרומתו.
כמו שכתב החתם סופר, ואין לאדם חלק בנתינת התרומה, אלא השמחה והרצון הטוב. זה היה ון ריבו. אז אנחנו יודעים שמנכנס אדר, ושנכנס אדר מרבין בשמחה. זה לא אומר שבשאר החודשים לא שמחים, זה אומר שבחודש אדר אנחנו שמחים במיוחד, אקסטרה. למה? כי בפורים קרה דבר מעניין שהמגילה מתארת לנו אותו, התרחשות לכאורה מקרית של צירופי מקרים כאילו, שהביאו להטלת הפור חתום בחותם המלך, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים מנער ועד זקן. הפור הזה התהפך על פיו, כשאסתר המלכה ביקשה ממרדכי מה? צומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו שלושת ימים. וכל היהודים ללא יוצא מהכלל, בכל פרס ומדי, מה הם עשו? התאספו בבתי הכנסת לתענית ולתפילות שקוראות שמיים. כמו שכתוב במגילה שלנו, קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרעם. מה הם קיימו וקיבלו עליהם? מה הם עשו? מה הם קיבלו עליהם? אומר... אני אגיד לכם, לאורך כל המגילה אנחנו רואים שלא נזכר השם של הקדוש ברוך הוא, אפילו פעם אחת אין את השם של הקדוש ברוך הוא, אף אחד מהשמות של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת שאנחנו מבינים על פי המדרש שהיהודים קיבלו על עצמם את התפילות ואת הבית כנסת ואת הכל, למרות שהם לא היה להם את הקדוש ברוך הוא נוכח בחיים שלהם, בטח לא כמו ליהודים לעם ישראל שעומד בהר סיני לקבל את התורה. זאת אומרת, היהודים שמסופר לנו בפרס ומדי, קיבלו עליהם את עול שמיים, לא בכפייה, לא בכפייה, אלא מתוך רצון. הם בחרו בזה. ולכן כתוב בגמרא, במסכת שבת, אמר רבא, אף על פי כן, הדור קיבלו בימי אחשוורוש, דכתיב קיימו וקיבלו על יהודים. הם בחרו מרצון הלב. לבחור בקדוש ברוך הוא, לבחור בתורה, למרות שלא ראו את הקדוש ברוך הוא והוא לא היה נוכח בחיים שלהם בכלל. בני ישראל שקיבלו את התורה במעמד הר סיני, הפך אליהם הקדוש ברוך הוא כגיגית. אמר להם, יקבלו טוב, לא יקבלו, כאן תהיה מקום גבורתם. ובאיזשהו אופן זה היה בכפייה. הם עשו, אמרו, נעשה ונשמע, אבל זה היה קצת בכפייה. בפורים זה נעשה ברצון, ולכן יש כאן שמחה מאוד מאוד גדולה. כפייה... אותיות כפייה, זה נהיה, הם הופכים את האותיות, מבאים אותן. גם עם שמחת תורה. שמחת תורה בסדר, אבל זה לא שבועות. שמחת תורה זה שאנחנו מסיימים לקרוא את התורה. אז אנחנו מאז ועד היום, יש לנו את חודש אדר, שהוא חודש הנהפוך הוא. במקום כפייה, הפיך, כן. במקום כפייה, הפיך. אז שאלנו בתחילת השיעור, למה הקדימה התורה את פרשת תרומה לפרשת לחטא העגל? והתשובה היא שבשורה התחתונה גם חטא העגל, ואנחנו נלמד על זה בעזרת השם, היה בעצם ביטוי של של העם לרצון שלהם לקשר יומיומי עם הקדוש ברוך הוא. עד אז היה להם את משה שיחבר בינם לבין הקדוש ברוך הוא. משה הלך, חשבו שהוא לא יחזור יותר, אמרו אנחנו רוצים איזשהו קשר עם הקדוש ברוך הוא, והלכו ואמרו, אוקיי, זה יהיה המייצג שלנו, נשתמש בזה. אז בעצם פרשת תרומה זה פרשה שמקדימה לנו תרופה למכה. זה פרשה שבאה ואומרת לנו, אתם לא צריכים עגלים בשביל להיות קשורים עם הקדוש ברוך הוא. אתם לא צריכים שום דבר שיתווך ביניכם לביני. יש לכם את הכל מוכן כבר. כל מה שאתם צריכים בשביל להביא את השכינה, זה לעשות לי פה דירה, לחבר אותי לפה. איך? בזה שתברכו על מה שאתם אוכלים. בזה שתשימו מזוזה. בזה שתשמרו על צביון יהודי של הבית. בזה שתעשו מיליון ואחת דברים שאני מבקש ממכם לעשות, ובזה אתם אומרים לי, אוקיי, אנחנו מחברים אותך, מחברים את העולמות האלה. אנחנו רואים שאנחנו מתחברים באהבה של נתינה לקדוש ברוך הוא, אנחנו מתחברים לבני זוג שלנו חיבור נכון וטוב באהבה שבאה כתוצאה מנתינה, במחויבות לבית עם יעד, עם ייעוד, כמו אוהל מועד, יש לנו יעד, אנחנו מתחברים ודרים ביחד, כמו הדר, הקדוש ברוך הוא גר איתנו, אז אנחנו בונים בית במחשבה תחילה, אנחנו בונים בית בשמחה תחילה, אותם אותיות, ואנחנו נבקש, ונעלת צריכנו השם אלוקנו, לא למתנת בשר ודם, ולא לדל ועתם, כי אם לידך המלאה פתוחה ותושב הרחבה,
שנזכה להיות תמיד מהנותנים ולא מהמקבלים. אמן. ושביחד נזכה לבנות עולם של חסד. אמן. באמת של חסד. אני מאחלת לכולכם, לפני שאנחנו נשמיע את השיר שלנו להיום, חודש אדר, חודשיים אדר, שמחים, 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 שנה מעוברת, 60 יום יש לנו של שמחה, והרבי מלובביץ' אומר, שאם 60 יום תצליחי לעבוד על השמחה שלך, מספיק פעם ביום שתעשי את זה, אז כל מה שהצריכה שימחק מחייך, יהיה בטל ב-60, 60 יום בטל ב-60, מי שרוצה אגב אחרי השיעור לנסוע לאוהל לרבי לבקר אותו, את הרבי מלובביץ', אני נוסעת, אז אם תרצו, ואני, מה? כן, אחרי השיעור, ראש חודש, כדאי, זה זמן טוב, נומי ואני נוסעות, לא בטוח, אוקיי. לא, אם לא מרגישה טוב. אני בחרתי בשיר, אני חצאית אבל, אפשר, אבל אמרתי לך שאנחנו נוסעים. כתבתי לך, אוקיי, תקשיבו לי, לשיר שבחרתי קוראים עולם של חסד, ושרה אותו להקה שנקראת דברים באלמה, זה להקה שמורכבת משבע, סליחה שנייה שאני מפריעה לכם, רבי, באמת סליחה. אני באמת מצטערת, זה להקה שנקראת דברים באלמה, זה להקה של שבעה אנשים, גברים ונשים, חילונים ודתיים ביחד, שלוקחים ומדברים על דברים פשוטים של חיי היום יום שלנו, מאוד מאוד יפה. השיר הזה יצא ב-2011, ואלה המילים שלו: שיבנה עולם של חסד, שיבנה, שיבנה בתפילתנו במהרה בימינו, שיבנה, שתיבנה אהבתנו, גאוותנו, שתיבנה, שיבנה עולם של חסד, שיבנה, ושבו בנים לגבולם ונערים בנגינתם. את השיר שר הבחור שכתב את השיר, קוראים לו עציון מאיר, יחד איתו גם שר יונתן רזאל, ואני סוגרת הרגע לפני שאני סוגרת. אני רוצה רק להגיד שהשיעור מוקדש לעילוי נשמת, לעילוי נשמת סילביה בת יפה, איך קוראים לה? יפה? סילביה בת